יש כל הזמן טענות שפייזר מממנת רופאים, מממנת מחקרים, והטענות האלה מוכחשות מכל וכל. אז הערב אנחנו מפרסמים, כן, רופאים שעושים מחקרים על החיסון אכן מקבלים מימון מפייזר, שלא יבלבלו את המוח, בשורה התחתונה הם מקבלים מימון מפייזר, והציבור צריך לדעת את זה. שבוע שעבר פורסם בשיבא, הם פרסמו את המחקר הסרולוגי הגדול שלהם, שהוצג גם לראש הממשלה, והיה אחת הסיבות המרכזיות שבגללן מדינת ישראל קיבלה החלטה על מנה שלישית לקורונה, הראשונים בעולם, החלטה ששווה הרבה מאוד כסף לחברת פייזר. כתבנו לענייני בריאות יואב אבן, אתה מביא הערב מידע שהחוקרים שהובילו את המחקר הזה מקבלים מימון כספי מאותה חברת פייזר למחקרים אחרים. אז הערב אנחנו מפרסמים לראשונה ששני החוקרים המובילים שחתומים על המחקר הזה מקבלים מימון כספי מפייזר למחקרים שלהם, כפי שתכף תוכלו לראות על המסמך של הכתב העת המוביל New England Journal of Medicine, ששם פורסם המאמר הזה. אז אתם תוכלו תכף לראות איפה פרופסור גילי רגב יוחאי, שהובילה את המחקר מטעם שיבא, מצהירה בפני כתב העת שמבקש לדעת אם יש ניגודי אינטרסים פוטנציאליים, שהיא אכן מקבלת מימון מפייזר, וכך גם פרופסור מרק ליפשיץ שהוביל את השת"פ, את שיתוף הפעולה במחקר עם אוניברסיטת הרווארד בארצות הברית. אז בשיבא מבהירים, דני, וזה חשוב, כן. זה מימון למחקרים אחרים ולא למחקר הספציפי הזה, ולכן אין עם זה שום בעיה. אבל גורם בכיר במערכת הבריאות, ולא רק הוא, אומר לנו היום שלא יבלבלו את המוח, בשורה התחתונה הם מקבלים מימון מפייזר, והציבור צריך לדעת את זה, כי אימון הציבור הוא קריטי. וחשוב עוד להדגיש, מימון באופן כזה למחקרים אחרים הוא דבר לגיטימי בעולם האקדמי, כך למשל גם מכון המחקר של קופת חולים כללית, שעושה מחקרים על החיסונים, ובראשו עומד פרופסור רן בליצר, ראש קבינט המומחים גם, מקבל מימון מפייזר. עכשיו, מה הבעיה עם זה, דני? תשים לב. הם מעדכנים את כתב העת המדעי שבו הם מפרסמים את המאמר, אבל הם לא מעדכנים את הציבור בישראל, וחבל, כי זה עלול לפגוע באמון של הציבור, ויש כאן גם חשיבות נוספת בחשיפה הזו, דני. מתחילת הטענה, יש כל הזמן טענות שפייזר מממנת רופאים, מממנת מחקרים, והטענות האלה מוכחשות מכל וכל. אז הערב אנחנו מפרסמים, כן, רופאים שעושים מחקרים על החיסון אכן מקבלים מימון מפייזר.